יותר קשור אלינו, כאילו להעביר את זה קצת לכלים של מבוגרים יותר. ואני אומרת שסתם, כאילו זה ילד שנגיד לא רוצה לחפור במה שקורה בפנים, זה מדי מכריח אותו, אז אני לא מאוד הרבה משתמשת בזה, אבל בשביל פה החלטתי שזה מתאים, אהבתי. שבוע שבוע אמרתי להם באוטובוס בחזור הביתה שאני מביאה ספר של ילדים, לא יודעת, כי אני אוהבת את זה וככה אני עובדת, וזה לא אכפת לי מה כולם יחשבו, אבל אני חושבת שכולם יכולים להתחבר לכאלה דברים, למרות שזה של ילדים, לא יודעת, לדעתי זה מאוד מאוד יפה. מה? כולנו ילדים בדיוק. כן, נכון, אני ממש מדברת לילדים החמודים והמתוקים והילדות. לא, אבל באמת, אני לא יודעת, יש כאלו, זה גם סוג של חסימה, אולי שלא מסוגלות, אבל אני מכירה המון נשים שחבודות ונכבדות, שהן קונות משחק לילד או לנכד, או לא משנה, הן נורא מתלהבות בעצמם. כאילו, אני יכולה להגיד לכם שחלק מהמשחקים אני קונה נטו לעצמי, אז... כן, אתה... כן, אז אותו דבר הספר הזה, אבל באמת גם הילדים אוהבים את זה. כל אחד מה שהוא אוהב, כאילו. זהו, אז אני אקריא לכם את הספר, ותסתכלו בתמונות, קוראים לספר הזה צעצועי דווקא. והסיפור, אני אקריא לכם, פעם אחת הייתה ילדה, ושמה היה לי. אולי אתם אפילו מכירים אותה, כן, כן, ילדה חמודה עם חמישה נמשים על האף, שתי ידיים, שתי רגליים וקוקו אחד. בחדר של היה לי היו הרבה דברים, מיטה שעליה דובי נוחי, שולחן ולידו כיסא מסתובב, הציץ מטפס בחלון וכמובן כל מיני צעצועים. היה לי אהבה את הצעצועים שלה ושיחקה בהם יום יום. חוץ מצעצועי דווקא. מה עם צעצועי דווקא? אלו הצעצועים שעשו דווקא ולא התנהגו בדיוק כמו שהיה לי רצתה. הנה הכדור הכחול שהתגלגל לפינה במקום לעמוד בשקט בשקט במקום, החלילית הקטנה שזעיפה לה במקום לנגן שיר יפה, וגם קוביות צבעוניות שסירבו להסתדר בצורה ישרה. היה לי התרגזה עליהם ואמרה לעצמה, מה פתאום הם עושים לי דווקא? לכן היא שמה אותם בקופסה גדולה מתחת למיטה ונעלה אותם חזק חזק. יום אחד היה לי שמע פתאום רעש מוזר מתחת למיטה שלה. היא התקרבה למיטתה ושמע קולות יוצאים מקופסת צעצועי הדווקא. אחרי רעשים חלפו, והיה לי חזרה לשחק. והנה שוב נשמעו קולות מהקופסה. היה לי התקרבה על קצות האצבעות. היא שמעה את הכדור הכחול רוטן. אני רוצה לצאת ולהתגלגל במרפסת. הקוביות הצבעוניות צעקו, אנחנו רוצות לבנות מגדל גבוה. והחלילית הקטנה דרשה לצאת ולנגן שיר חדש. היה לי רץ על המגירה כדי להוציא את המפתח של הקופסה. החבוי, המפתח לא נמצא במקום. היא לא מצאה את המפתח. מה עושים? חשבה היה לי, ובקופסה, מאומה, צעקות, רעש ובלגן, היה לי שמה את כפות ידיה על האוזניים והכריזה, לא רוצה לשמוע, די להפריע לי. הצעצועים בקופסה השתתקו. יופי, אמרה היה לי לעצמה, והלכה לצייר. באמצע הלילה התעוררה היה לי בבעלה לשם הזעקות. רוצים החוצה לשחק, להתגלגל, לנגן, נמאס לנו כבר. היה לי ממש פחדה, היא כיסתה את עצמה היטב היטב בשמיכה עד הקצה הרחוק של האף. אך הצעצועים המשיכו לצעוק, שום דבר לא עזר, חייבים למצוא את המפתח, הצעצועים צריכים לצאת. אני חייבת לפתוח היום את הקופסה. נכון שזה קצת מפחיד, אבל אני יכולה, החליטה היה לי. אמא, אמרה היה לי, עזרי לי בבקשה לחפש את המפתח לקופסת הדווקא שלי. הם חיפשו בכל מיני מקומות. בצנצנת הממתקים, בכיסים של המעילים, מתחת לשטיחון של האמבטיה, עד שמצאו אותו. היה לי ניגשה לפתוח את הקופסה. איזו ילדה אמיצת, אמרה אמא. היה לי פתחה את הקופסה בזהירות, היא הוציאה את הכדור הכחול המשתולל בחס, את הקוביות הצבעוניות שמתעקשות לעמוד עקום, ואת החלילית הקטנה המזייפת בכל עצוב. גם אתם שלי, קרה היה לי. לא עבר זמן רע, והיה לי כבר שיחקה בכדור הכחול, אף על פי שהוא יתגלגל שוב לפינה. המגדל הגבוה שבנתה מקוביות הצבעוניות התפרק אחרי דקה או שתיים, והחלילית הקטנה המשיכה לזייף שירים וניגונים, אך הפעם הם התנגנו בקצב מהיר ועליז. לא מתאים לקרוא לצעצועים שלי צעצועי דווקא, אמרה היה לי לעצמה. אמצא להם שם אחר. ופה כתוב, נחשו איזה שם בחרה היה לי לצעצועים שלה. אז כאן יש איזשהו שיר, אני אהפוך את זה כי זה קצת קשה לי לקרוא הפוך. רואים אותה פה מנגנת ושמחה.
אז הם כותבים לכל ילד וכל ילדה, יש בלב קופסה מטרידה, לפעמים קטנה, לפעמים גדולה, אתם תחליטו מה גודלה, תסכולים, פחדים וכעסים, לתוכה בערבוביה נכנסים, רעש מאומה ובלגן שם עושים, אנו מנסים את הקופסה לנעול היטב, לא רוצים להקשיב לקולות שבלב, הרעש המרגיז מתגבר עוד ועוד ומפריע לנו לשחק וללמוד, כי אי אפשר להיות רגועים שבלב רגשות מטרידים מתחבים. כל רגש ורגש חשוב להכיר, לתת לו מקום ואותו להזכיר, לפרוק מהלב רגשות לא נוחים, כך נוכל לגדול משוחררים ושמחים. אז אני לקחתי כאילו על, פחות או יותר על המשקל של מה שהם כתבו, וכתבתי גם כמה מילים. כתבתי לכל אישה, בכל רמה, יש בתוכה ילדה קטנה, לפעמים חזקה, לפעמים חלשה, אתם תחליטו מה גודלה וגילה. תסכולים, פחדים וכעסים וכל מיני חסכים, מצבים בלתי פתורים וגם רגשות קשים, את הילדה מנהלים ובתוכנו רעש ומאומה עושים, הרבה פעמים בלי רצוננו צפים. עלינו לערוך היכרות עמה וסוג של השלמה, למלא כל צורכיה בחום, ברגישות ובאהבה, לתת לה מקום והכרה, לדאוג להשקוט אותה טיפה ועוד טיפה, הכי חשוב, למלות בה את מחסני האמונה, לחבר אותה לאביה שבשמיים לבורה. רק אז נוכל להתנהל בבטחה, לחיות בשחרור ברוגע ובשמחה, לצאת ממצרים ברכוש גדול רב ועצום, לרפא את ליבנו ומכל קושי לקום. זה פחות או יותר מה שרציתי להעביר, ואני מקווה באמת שכולנו, גם נמצא מרפא לילדה, בעצם זה מה שאני מצאתי בפנים, כשהגעתי לחפש את הילדה, ו... שנוכל לרפות אותה ולחיות איתה בשלום וכולי, כל מילה מיותרת. תודה. תודה רבה.